Baby shark doo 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 Baby shark doo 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 doo. היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם החברה המהממת שלי, אז תגידו לה שלום. Baby shark doo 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 doo. אז מה אנחנו הולכות להכין היום? אז אנחנו הולכות להכין עוגת שוקולד, עוגה ליום הולדת. זה דבר שאני הכי רוצה שכולם ידעו. הכי קל, הכי פשוט, ואני מכינה אותה כל שבת. וואלה, כן? האמת שגם אימא שלי הייתה מכינה לי כל שבת עוגת שוקולד, ותמיד כיף להכיר עוגת שוקולד ככה טעימה, איכותית. אז שני, בואי תראי לנו במה אנחנו מתחילים. אוקיי, אז קלה אחת, מדליקים את הגז ומחממים חמה. אז בקלחת 100 גרם חמאה ומרגרינה, נוסיף 100 גרם שוקולד מריר ונוריד לאש הכי נמוכה. לאחר שהשוקולד נמס, נוסיף רבע כוס סוכר ונערבב. וגם 3/4 כוס מים ונערבב. 3 כפות קקאו ושוב נערבב, נסיר מהאש, נקרר מעט ונוסיף 5 חלמונים. בקערת המיקסר נקציף 5 חלבונים, וברגע שמתחיל להיווצר קצף, נוסיף בהדרגה 3/4 כוס סוכר. נקציף עד לקבלת קצף יציב. נוסיף את תערובת השוקולד לקצף, וערבוב קצר. נוסיף כוס קמח תופח, וערבוב אחרון קצרצר לאיחוד. אז עכשיו אנחנו מעבירות את הבלילה על התבנית. יש לי כאן תבנית שהיא עם אנודייז. וואי, היא מהממת. כן, היא יוצאת גבוהה וסימטרית בפינות. אני קניתי אותה בקוקסטוק. כמובן שאתם יכולים בכל תבנית, מה שבא לכם, עגולה, רינג, חד פעמי, מה שתרצו. אז יאללה, לכי על זה. וואי, בא לי לאכול הכל כבר עכשיו. יאללה. אני מאלה שמלקקים את ה... לא לגעת. לא לגעת. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כחצי שעה עד שקיסם שנינץ יוצא יבש. בינתיים נכין את הגנש, נביא לרתיחה 150 מיל שמנת מתוקה, נחבא את האש ונוסיף 100 גרם שוקולד מריר ו-100 גרם שוקולד חלב. נערבב להמסה מלאה. נשפוך על העוגה שהצטננה מעט ונמרח בעזרת פלטה. בשלב הזה רצוי לקרר מעט את העוגה להתייצבות, לנו לא היה סבלנות ורצינו כבר לאכול אותה, אז חתכנו אותה חמה לקוביות. אני נמצאת בגן עדן לקישוטים. אני יכולה להגיד לך שהראיתי רק 10% מה שיש לי. יואו, יואו, יואו. גן עדן לקישוטים. ובעצם חתכנו לקוביות כדי להוסיף לכל קובייה תוספת שונה. ככה כל אחד יכול לבחור מה שהוא אוהב, ובלי קשר זה ממש ממש יפה וגם כיף. כמו שאתם רואים, ממש נהננו, ואם יש לכם ילדים, אז בכלל יהיה להם כיף. וואי, זה נראה כל כך טעים, שני, אימא לב ואבא לב, וגם נועה הצטרפה לנו למבחן הטעימה, איזה כיף! ונעבור למבחן הטעימה! וואי, מה אני אתחיל? אימא לב, בא לי גם את זה. את זה. וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. וואי, וואי, וואי! זה מחזר אותי לגן, ממש. וואי, הכי לגן, זה כזה טעים, לבית ספר, לגן. יום שישי, שהיינו לפני שהיינו פה עוצרים הביתה, טעים ברמות, מומלץ בחום. אז חברים, לייקים אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אני מתה. ותרשמו לנו בתגובות מה אתם הייתם שמים על עוגת שוקולד שלכם. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי יוש! ביי!